ציפי רפאלי. ציפי רפאלי איתנו ודיברנו על השמועות ועל כל מה שעובר את המשפחה שלכם. למה התקשורת כאילו לא... מה הבעיה של התקשורת? עם משפחת רפאלי, למה את חושבת שאני קודם כל התקשורת זה לא רק עם משפחת רפאלי, פשוט משפחת רפאלי בגלל שבר כל כך מפורסמת, ויש גם את בר ואת און, אז יותר, אבל תסתכלי, תקריא כל יום בעיתונים ובאינטרנט, ותראי כל יום עושים משהו אחר למישהו אחר, זה לא... אבל היה איזה משהו ספציפי שבאמת, שפגע בך, שכאילו אמרת, מה אתם רוצים? הרבה דברים פגעו בי, אני לא אכנס לפרטים של מה, זה גם לא פגיעה, זה פשוט, זה כבר מרגיש, תעזור לי במילה, רדיפה. חיתות ורדיפה. כן. אבל זה בסדר, כאילו, סתם לדוגמה קטנה. ציפי, יש מצבים שאת אומרת, בא לי לרדת מהארץ, כי לי זה קורה מדבר. המון, המון, המון מצבים שאני רוצה לרדת מהארץ, כן, ויכול מאוד להיות שאני אעשה את זה פעם. כן, לגמרי כן. מאיזו סיבה? מה הארץ הזו עושה? אני, כשאני מדברת על הארץ, אני לא מדברת על האנשים, כי אני חושבת שיש פה אנשים מדהימים, נהדרים, יש לי חברים, אני אוהבת את העם מאוד מאוד מאוד. אני חושבת שכל מיני משרדים מסוימים, קח לדוגמה את מה שקרה לרפי עם המשטרה, שסיפרו סיפורים, וזה היה בחדשות, וזה היה הלהום כזה גדול, ואם כאילו במקרה און, צילם את מה שקרה, והמצלמות חצר צילמו במקום אחר, ויצא שהשוטרים שיקרו בכל מה שהם אמרו בהכל, וסגרו את התיק. אם זה לא היה מצולם, ראיתי את זה. אם זה לא היה מצולם, בעלי היום בבית סוהר, ב-100%. אני חייב, לומר לך איזה משהו. אני לא חבר של רפי רפאלי. רגע, אני חייב להגיד. אני לא חבר, אני מכיר אותו בגלל החברות שבינינו וזה, אבל אני לא חבר של רפי רפאלי, וכששמעתי על הפרסום עם השוטרים, אמרתי, בסדר, יש מצב שזה אמת. אבל הסרטון הזה, לא, הסרטון הזה אותיר אותי בשוק. גם אני הייתי באלם. כי זה יכול לקרות גם לבעלך וגם לי. כשאנחנו עכשיו יושבים פה ומדברים, אין לי ספק שהרבה מאוד מהאנשים שיושבים היום בבית סוהר, יושבים על לא עוול בכפם. כי הוא היה דקה מלהיות שם. אם במקרה און לא מצלם את זה, והמצלמות מחצר לא רואות את זה, לא מראות את זה, כל מה שהשוטרים אמרו, מאלף ועד תף, היה שקר.